1989 הגברת צילה אייכלשטם נבחרת להסתדרות הציונית ומשווה לקונגרס הציוני חינניות נשית מיוחדת. ערב טוב צופות וצופים, איתנו באולפן, הפאנל הקבוע שלנו. ערב טוב לכם. ערב טוב, ערב טוב. לא נשאה, הרי אתם נבחרי העם, אישי ציבור, דוגמניות, עיתונאים. איפה הדוגמה האישית איפה? איפה? אני אגיד לך איפה. בחיפה! בבית המשטרה! שירה, למה העניינים? תודה המפקד. תביא אותך ממפקדים. תעשי 3 אחור ובואי שבי איתנו. אני מצטערת המפקד, אבל יש לי הסעה ב-4. הסעה? מי מסיע אותך, שירה? שולה. שולה. אני ישנה. אבא, זה נכון שבקרוב תפרוץ מלחמה? כן. ומה נעשה אם תפרוץ מלחמה? או שננצח או שנמות. אני מפחדת, אבא. אין לך מה לפחד, אנחנו ננצח. אבא, אני מפחדת. אנחנו ננצח, אני אומר לך. איכה הייתה לזונה. לזונה. עכשיו תמשיך. גם דורון, הוא לא קורא כלום כל היום, והוא גם מרביץ לי כל הזמן, ואתם כן עושים לו בר מצווה. דורוני הוא בן, הוא חייב לעלות לתורה. גם אני חייבת לעלות. תגידי, את לא מבינה עברית? את לא מבינה עברית? בנות לא עולות לתורה. איפה? מה פתאום? עזבי שטויות. בלבול מוח. בחייך. איפה? מה פתאום? עזבי שטויות. בלבול מוח. בחייך. המילים איפה? מה פתאום? ובלבול מוח פירושה לא יכול להיות. אין הדבר כשטויות. המילים איפה? מה פתאום? ובלבול מוח פירושה לא יכול להיות. אין הדבר כשטויות. יש בהן נימה אליטיסטית וביטוי לביטחון העצמי וביטוי לדעתה של הזולת. יהירות ולגלוג. יהירות ולגלוג. הסמוך הוא בראש וראשונה גילה דרגה נגד מצבי משבר שתפקידם לעודד, לחזק, לטעת תקווה ואמונה בעיקר בימים של חוסר ודאות וחרדה מפני העתיד.